פעם היו סרטים אצל החילונים, אצל הגויים, היו סרטים שתמיד הטוב ניצח בסוף. היום כל הסרטים כמעט הרע מנצח. למה? כי בסדר העולמי החדש הרע צריך לנצח בסוף לפי הסדר העולמי החדש, שטן. אז לכן הם מרגילים את כולם. עכשיו יש סרטים שעושים כאילו מין אנשים כאלה שהם הופכים להיות מכונה פתאום. פתאום הוא נהיה בן אדם ופתאום הוא נהיה מכונה כזה וזה במלחמות בין כוכבים וקשקושים. למה הם עושים סרטים כאלה? להכין אותנו. כי עכשיו הם רוצים שאנחנו נהיה סייבורג. מה זה סייבורג? חצי בן אדם, חצי מכונה. והם מתכננים עכשיו עלינו, אתה יונה, יונה, אתה תהיה כהן, חצי מכונה, חצי זה. יד אחד ביונית ויד אחד אנושית. אתה מבין? זה ככה, הם מתכננים את זה, כן, זה. מדברים על זה היום בגלוי, בלי שום קונצים. לא יומן כי סופר. וככה משפיעים. וכשבן אדם שומע, אז אומרים לך, צ'יפה, נחמד, הנס, אני אפתח את הדלת ככה, לא צריך מפתח, לא צריך כלום, כן, יתם בן, כן. אתה תפתח פה והם יפתחו לך את המוח עם הצ'יפ הזה. יתם בן, אתה על מה אתה מסתכל? לא. עושים לך צ'יפ בכרטיס אשראי, אומרים לך, אתה לא צריך להכניס אותו, מ-20 סנטים אתה יכול להתקרב, הוא זיהה אותך. אתה מבין איזה כיף. אתה לא צריך לחפש את החריץ ולהכניס ולהוציא ונתקע ואני יודע, מה, אתה רק מתקרב, זה כמו אוטו, אתה ניגש לאוטו, הופ, הוא נפתח, הכל אינטרנט אוף תינגס, האינטרנט של הדברים, הכל יהיה מאונטורנט.